מי התקשר, ישראל? טוב, לילה טוב, ישראל קטורזה. לילה טוב, מזל טוב, מזל טוב. תוכנית בת שנה, זה יפה מאוד. יצא השן? גיל שנה זה לא גיל פשוט, ישן ובוכים בלילה. לאיקו הקלידן, לאיקו הקלידן שלנו יצא שן לא מזמן. ושמעתי שגם מוכרים לכם את המוכרת הפורמט לארצות עוינות. כן, הפורמט נמכר כרגע לארבע מדינות עוינות, אנחנו לא יכולים לדבר על זה עדיין, אבל... בבושקה, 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 יאי, יאי. אני מכיר, זה אחלה שיר. אז למה לא תיקח את סורלה לקייט בוש? אבל אני אף פעם לא יודע אם זה מי שר אותו. אז אני אומר לך, קייט בוש. אוקיי, אז למה, הוא מגיע לארץ? היא באה לארץ, כן. באמת, היא באה לארץ? מתי? כן, כן. אוטוטו, זה עניין של כמה שניות. ציפורי לילה עם האחים בן וקובי פרץ. על הדיר בקובו הדיני רצוי ומומלץ לפתוח את המיקרופון. המיקרופון פתוח. חגיגות שנה לציפורי לילה שלנו. אמנון פאר באולפן. לילה טוב, אמנון. אמנון חי מאוד. חי מאוד עם אמנון פאר שילווה אותנו עד שלוש בלילה. חנן. מיד נאזין לחנן, ילד הפלא שלו. שהיה איתנו הרבה פעמים במהלך השנה. אנחנו שומרים את הטובים לרגעים הגדולים שלנו. תודה רבה, וכל פעם אני מתרגש מחדש להיות פה. איזה כיף. ואני רוצה להגיד לכם מזל טוב לשנה. תודה, תודה. ברשותכם האדיבה, להתחלה. כן. אתה יודע שיש לי מין אהבה גדולה, שיש לי חבר טוב, שאני מבקש אותו תמיד לעשות גימטריות. עכשיו, ביקשתי אותו, איש ירושלים ישראל גליס, חברי הטוב, אמרתי לו, ציפורי לילה עם האחים בן וקובי פרג' זה 1104 בגימטריה. אוקיי. הם עושים מלאכתם אמונה 1104. יפה. יש להם שכר טוב בעמלם 1104, על זה אני לא כל כך בטוח. עזוב. משתה ושמחה 1104. או, וואו. עד פה, אחר כך יש עוד. יש עוד, זה ספוילר. 1104. 1104 דקות. כן. לפנינו. עורך שאולי מלמד, מפיקים אבי הגל וברוך אינדיג, עלה ביצוע טכני רן לויה כאן באולפן, גם הקלידן שלנו איקו יוסף כמידי שבוע. אני אגיד לך משהו קובי, השעה הראשונה צביקה אדר והיו פה עורכים. אירוע ממלכתי, היה ממלכתי. ממש, ממש, אבל עוד נכונו לנו דברים יפים בהמשך, והשעה המאוחרת לא צריכה להפחיד אף אחד. לא. בכלל, בכלל לא. יגיד את זה מומחה. כן. עכשיו, הבאנו לפה זמר, שההתמחות שלו היא באמת בז'אנר הטורקי. או. אבל... ביקשנו ממנו לכבוד השנה לקחת שיר ארץ ישראלי אמיתי של יורם גרון. השיר אל תשתה באהבה שכבר זכה לעשרות ביצועים. איזה שיר יפה. ולבצע אותו, והוא למד אותו, הוא לא ידע אותו קודם, הוא למד אותו בשבילך קובי. במיוחד בשבילנו, איזה יופי. איקו על הקלידים, חנן ילד הפלא, בבקשה. לכבוד הוא לנו חנן. עם געגועים סוברים את לבבך, אם אתה חולם ולא אכפת לך, תבוז לגאווה ושמח באהבה, אל תשתה בה, היא את העולם הופכת לאחר, לא יודעת גבול ומה זאת לוותר, אם רק בה תשחק בן רגע תשחק ולא תהיה לך את כל יופיו של העולם, הגישה היא לך, איך ביטלת, איך לא שמרת, איך היא לא תשוב יותר, היא לא תשוב יותר. אם מצר העולם כואב, אם אתה גם קצת על אחרים חושב, חייך בגאווה ושמח באהבה, אל תשתה בה, היא הופכת בית לארמון זהב, את מעות עוטפת
בחיוך רחב, אך אל בתשחק, בן רגע תשחק ולא תהיה לך. את כל יופיו של עולם הגישה היא לך, איך ביטלת, איך, איך לא שמרת, איך היא לא תשוב יותר, היא לא תשוב יותר. את כל יופיו של עולם הגישה היא לך, איך ביטלת, איך, איך לא שמרת, איך היא לא תשוב יותר, היא לא תשוב יותר. בראבו, בראבו. תודה רבה. איזה ביצוע, חנן. תודה, תודה לך, תודה לך ולאיקו המקסים. אנחנו עוברים לפינה אולי הכי מעניינת בתוכנית שלנו, אמנון. מנחם אוהב ציון הוא יושב ראש פורום, הוא מנהל פורום, ומדי שבוע הוא מטפל בנושאים שאנחנו מבקשים ממנו. היום אנחנו חוגגים שנה, אולי... אתה יודע מה, אנחנו נלך על מה ש... אני, למה? אני אשתף אותך. נו. ביקשנו ממנו לשאול את החברים שלו בפורום על קישקה. מה אתה אומר? אתה אמרת שאתה אוהב קישקה, לא? בשביל קישקה אני מוכר את נשמתי לסתה. או. הפורום, הפורום, הפורום שמנחם אוהב ציון. לילה טוב, מנחם. רק שמח קובי לך, למאזינים. אני לא אכפת לי ביום שכזה שאתם משדרים שלוש שעות. כן. לעלות לשידור ולדבר בשעה השנייה. אין שעה יותר טובה, פחות טובה אצלנו, אתה יודע איך זה מנחם. אגב, אגב קובי, אני מאזין קבוע, ואני חושב שהיום הרמה שלכם התעלתה לאין שיעור משידורים אחרים מקודם. לקבל ממך קומפלימנט, תשמע, אני מרגיש שעשיתי את שלי, זה הכל, אני יכול לפרוש. אתם ביקשתם ממני קובי שאנסה באיזשהו מקום לעשות איזה מסע בעקבות הקישקה. נכון. לכבודו של האיש הלילה אמנון באר. הינשוף שלנו פה. כן. אני גם מרגיש בשידור שאני שומע מהבית שהוא לא, לא, הוא הכי ערני שם. מה זה ערני? אני רק מתחיל את הלילה. אז ככה, קישקה ביידיש זה קישקה, אבל הפירוש שלו זה מעיים. עכשיו, מכיוון שהוא עשוי ברובו מהמעי הגס של הבשר. כן. הוא ממולא בבצל מטוגן, בקמח, בשומן מעובד. נהדר. והשומן המעובד הזה, אתה יודע איך קוראים לו ביידיש? ביידיש אני לא יודע, אולי אמנון יודע. אמנון, איך קוראים לזה ביידיש לשומן? קריב הלך. שמלץ. שמלץ, נו שמלץ. שמלץ, נו שמלץ זה ידוע. תראה. משתמשים בזה הרבה. כן, אחרי שהבנו למעשה, איך למעשה, ממה עשוי בכלל הקישקה הזה. כן. אני הייתי רוצה להפנות את האנשים ברגע שהם הולכים לקנות את הקישקה בכדי למלות אותו בבית. כן. הרי זהו איבר פנימי. נכון. אני הוזהרתי בפורום לגבי איברים פנימיים, מכך ש... לא נעים לדבר על זה בשעות האלה, על איברים פנימיים. להפך, זה השעות. אלה השעות על איברים פנימיים. יכול להיות שאני טועה באמת בעניין הזה. זה שעה מצוינת לאיברים פנימיים. בין אחת לשתיים, איבר פנימי. לדבר על איברים פנימיים. אפשר לדבר אין סוף על איברים פנימיים, ולא משנה השעה. אגב, פרופסור רוזנפלד, מה דעתך על איברים פנימיים? זה טוב לאכול אחרי ששוטפים, ממלאים והולכים כוס וודקה ולותחים אותו בפה, איזה טען. צודק הפרופסור קובי, צודק כוס וודקה אומר. צודק הפרופסור. את המעיים אפשר לקנות בשוק הקרמל, שוק עפולה, שוק מחנה יהודה. עפולה מככבת היום. ושמעתי שלאחרונה גם בשבזי בראש העין אתה יכול לקנות אותו נקי נקי. ואם אתה קונה אותו מוכן, לא יותר טוב? אז אסביר לך. זה הרבה עבודה לנקות את זה, אתה יודע מה זה? עשה לי חשק לקורכבנים. בא לך קורכבנים. מה דעתך על קורכבנים, פרופסור רוזנפלד? אני לא מומחה בזה, אבל שמעתי שזה דבר טוב. כן, זה דבר טוב. בבקשה מנחם, אנחנו איתך, סליחה על ההפרעות. אני זרקתי בפורום, כן. בשיתוף עם הפורום הפולני, מקומות שאנשים אוכלים את הקישקה ומרגישים בבית.
נהדר. בוא נשמע למשל, קצת באמת, בוא תן לנו קצת מקומות. מקום ראשון, חוות הברבור. חוות הברבור? בבית נחמיה, יש שם חמין שזוף, כן. שבתוכו מתפתל קישקה שממולא בבשר איכותי. אוח, הפגנים, אוי, ויצם אין היום. הבשר שנכנס פנימה זה סינטה. סינטה, כן. וכותב אבי בן אייש, כותב בפורום ממש בדקות האחרונות לפני השידור, כן. שיש אומרים שהקישקה של חוות הברבור ממולא גם בשומן ברבורים. עכשיו בואו נעשה אחד ועוד אחד, כולנו אוהבים כבד אבז. אתה עכשיו נותן קולסטרול בהזרקה. עכשיו מקום נוסף, מסעדת הבקתה בין הנחלים בקיבוץ אילון, ממלאים את הקישקה, תקשיב טוב, הם מורחים אותו בסילן, את הפנים, וממלאים בשומן אבז, מעט הל, תפרחת שועית. תפרחת שועית, שעועית, כן. כן, עכשיו, בכדי שהיא לא תתפוצץ, הקישקה יכול להתפוצץ ומתפרק וזה נורא מבאס. נכון. אז הם דואגים לרפד את הדפנות של החמין, והשועית היא שועית שרק עכשיו הנביטה. וואו, זה, תשמע, זה מרתק. אני טרי. לסיום, קובי ואמנון, ביקשתם גם חמין קרוב לתחנת גלי צהל. נכון. קישקה צמחוני במסעדת התרנגול ביפו. קישקה צמחוני. המעיים מתחלפות בניילון אכיל, ממולא בחומוס, תפחי אדמה ושקועית, ושועית סגולה אורגנית. תשמע לי, סנדר ברחוב לוינסקי. זה הכל, זה הכל. סנדר ברחוב לוינסקי. מנחם אוהב ציון, תודה רבה לך. אופה, תחיל השיר, שיר התוכנית, שיר הנושא של התוכנית שלנו, השיר של פטריק בורל, איסלנד. לא הספקנו להיפרד עם מנחם, אבל אתה מכיר את פטריק בורל? לא. זמר יוצא דופן, הוא מלווה אותנו לאורך כל השנה. פטריק בורל. איסלנד. הנה שור מתחיל הבוקר, את חוזרת מהכפור, אני בא חשוף לאור ומחבק אותך חיזוק של הנגמר ולא עולש. אם מלא היית כאן לי שום מחר. אתם התקשרו כבר לצרפת? כן. זו הייתה הפתעה של המערכת, אתה לא היית אמור לגלות את זה, אבל נורא. הנה שוב פוקחים עיניים, את הרחוק כמו סנפרנסיסקו, את תומכת. איזה מילים? שיפייה? איזה טקסט? כן. צעד מאסקרגו. אני מנסה, אלמלא היית כאן. לילה טוב, הישר מפריז. כן. אלמלא היית כאן. איזה יופי. לילה טוב לכל מאזינים ומאזינות כאן מפריז, השעה יפה נורא, יש לילה מלא בכוכבים שמאירים אתכם, תוכנית רדיו שלכם, שעושה לי כבוד הרבה שנים. פטריק, מרסי, מרסי, זה מאוד ג'ונטי, זה מאוד טרי טרי ג'ונטי מצדכם שאתם ככה עושים אותי בלילה, כל לילה שאתם מתקשרים ועושים אותי, אני מאוד נהנה, מאוד מאוד נהנה. פטריק, רק בגלל באמת ככה, בלי הגנה, בלי כלום, אני ככה חשוף איתכם, אז באמת בלי הגנה. תמשיכו כך, והמון המון מזל טוב, ושומתי תבוא תכונך שאתם עושים אותי, ובאמת מוצצים את הטוב שבי. אתם מוצצים את הטוב שבי. הוא לא שומע אותנו כי יש דילי. פטריק, יש קצת דילי בקו, אז אם אתה שומע אותנו קצת באיחור, אתה מוזמן לענות על כל שאלה. יש שם מיקרופון פתוח, שזה איש הפקה. כן, מישהו, כנראה. פטריק, אני הבנתי שבתקופה האחרונה אתה... ראינו בעיתון איזושהי ידיעה שאתה קצת כעוס עלינו. לא עלינו אישית. לא עלינו אישית, על... כן. תראה, אני לא כעוס אתכם, אני אמרתי, אתם מוצצים את הטוב, באמת. אבל אני אגיד לך... לא, אבל על גלי צהל הייתה לך איזושהי ביקורת, פטריק. אני אגיד לך, אני לאחרונה, כל העניין של צבע כתום עושה לי רע בנשמה. אני רואה כתומים ואני מתחיל להתעצבן, אני רואה גזר ואני מקבל עצבים, ואני רואה תלעת ואני מקבל את השיגעון בתוך המוח, ואני הולך ורואה קלבסות ואני פשוט מתפוצץ מזעם ועצבים. למה? למה פטריק? מה מכיש אותך? אני אגיד לך, יש מישהו שהצבע שלו ככה קלבסה?
כן. שהוא פשוט משגע אותי, ותגיד לברוך שנתק את ההפקה, אני שומע אותו ואותכם ביחד. זהו, יש ברוך. טמטם את רבי. טמטם את רבי, כן. פטריק, אז מה מכעיס אותך בגלי צהל היום? כן. אנחנו שומעים, פטריק. פשוט שומעים אתכם ואותם ביחד, אני אומר לך, קובי, זה בלגן. עכשיו אתה שומע? כן, עכשיו מעולה. או, יופי. פטריק, יש איזה תוכנית ספציפית שמפריע לך? עוד פעם, עוד פעם, תגידו שירד מהקו, אני הורג אותו, זה פרנס? אני אומר לך, זה פרנס שמה? לא, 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 לא. אף אחד לא מנסה. תגיד להם שכולם, אני משתגע, אני לא שומע, אני לא מבין מה אני מדברת אותי עכשיו. פרנס לא משדר בשעות כאלה. אז אני אגיד לך מה העניין שלי, קובי. אני אגיד לך, אני מקבל עכשיו קריזות מכל דבר שאני רואה ג'ינג'ים, או שאני משתגע מזה, כי אדון פרנה שעושה חיקוי של יווני, סימפלי רד היווני, הוא עכשיו משמיע את אנריקו מסיאס כל בוקר, מבוקר עד ערב, מבוקר עד ערב. זה כבר הילדים פרבני, 88 הילדים שלא מפודדות פי. זה כבר שטות לעשות את זה כל הזמן. ועכשיו אני פטריק שעושה דואט עם שלמה ארצי, זה לא ייתכן שאני זמר שבאים הכי שלו, שמוצץ את כל הטוב שלו כלפי העולם, והוא לא משמיע אותי לרגע אחד ולו גם לדקה. אתה מבין? אנחנו, פטריק, אני חושב שאנחנו יכולים להיות באמת איזשהו, קודם כל איזשהו צינור עבורך ועבור הדברים היפים שאתה עושה. אנריקו מסיאס הוא מין איזה שליח. זה בסדר, זה גם לא אותו דור, דור בא, דור הולך, אנריקו מסיאס כבודו במקומו. תקשיב, כבודו במקומו, קודם כל אני אשמח שאתם תהיו צינור בשבילי. אנחנו צינור בשבילך, אני אשמח לצינור, אבל באמת, תדע לך שאנריקו מסיאס, אני מכבד ומעריך, אבל הבן אדם כאילו כבר, בוא נגיד כל הבוטוקס שיש לו בפנים, פטריק, אתה לוקח את זה למקומות לא נכונים, ותסלח לי, לא, קובי, סליחה רגע. לא, גם פטריק עשה משהו. אפשר לראות את הדבר הזה ולעשות איפה ואיפה, באמת. בוא נסכם את זה שגם פטריק עשה משהו מאוד קיצוני, שבחר את הדואט הנוכחי שלו לעשות עם אנריקו אגלסיאס. זה מעשה לא מקובל. לא, בשביל שיהיה איזה... אז אני אגיד לך, אז עכשיו אני הולך לעשות את אנריקו אגלסיאס, שאתה לא מאמין איך אני אעשה אותו. בבקשה, בוא נשמע. אני אעשה אותו מהבוקר עד הלילה בתוך האולפן, אנחנו נצא משם עם משהו, עשן נצא משם, שכפיים אתה תשמע כבר, אנחנו רק נצא מהאולפן, אתה תשמע כפיים שאני אעשה אותו. פטריק, אם אפשר איזשהו שיר קטן לסיום. בבקשה. אוקיי, זה הולך ככה. יום יום הולדת יום, יום יום הולדת יום, יום יום הולדת לציפורים בלילה. יום יום הולדת יום, יום יום הולדת יום, יום יום הולדת יום לציפורים בלילה. פטריק בורל, חג להם שמח וזר להם פורח. היום יום הולדת לציפורים בלילות. יום הולדת יום. תודה רבה. רבה רבה, פטריק בורל. קובי, תודה רבה, אני אוהב לכם. באמת, מאוד מאוד. אתם בטח שישוצו אותי, כן? שישוצו אותי כל הרבה. כן, אנחנו נמצוץ את הטוב שבך. תודה רבה לך, תודה, פטריק. תודה, ותודה לברוך שעשה המון אפקט. יופי, תודה. רק אפקטים הוא עושה, ברוך. מה קיבלנו לידיים? קיבלנו שירונים שוב פעם. הפרויקט של איקו. אין ברירה. אוף, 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 מה עכשיו? מי? אתם על התוכנית החגיגית, בוא נגיד גם למאזינים, יכולים לראות אותנו באתר גלי צהל אונליין כרגע, השעה 1:23, אנחנו מתקדמים ואנחנו הלילה עד 3 עם אמנון פאר. איזה יופי. בואו נשיר ונמשיך. נשיר מחרוזת של איקו, מחרוזת הפעם שמוקדשת לשלמה ארצי. כן, עיבוד של איקו לשלמה ארצי. בבקשה. מי שכאן מוזמן להצטרף, אגב. תרגישו בנוח, קיבלתם שירונים. 1, 2, 3, 4. בנוף הבתי הישנים, אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתי כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים.
קח את זה חנה. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. ריקו, תתפוצץ. זה לא בטיחותי, אבל אין ברירה, הוא התפוצץ. בגן העצים היית אלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קפצה זקנה פתאום. אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העץ של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. חייבים בן לסיים פה את ה... תהיה איתנו איקו, תודה איקו. איקו, תודה רבה. שלומית כהן אסיף כבר איתנו על הקו ורוצה, הסופרת כן והמשוררת שלומית. אתה גם רוצה לברך. רוצה לברך, להקדיש לנו שיר, בואו נשמע אותה. סיפור לפני השינה עם שלומית כהן אסיף. שלומית? היי. היי. ברכות, ברכות, ברכות. תודה. אגב, שמרתם לי איזו פרוסת עוגה, פרוסונת, קטנטונת. אנחנו דלים באמצעים, יש פה רק כוסות פלסטיק חד פעמיות. שלומית, אני אתן לך רק בריף קצר מי נמצא איתנו כאן. לפני ש... אני בקושי שומעת הפעם. אני אתן לך איזשהו בריף קצר מי נמצא איתנו באולפן. והם? בבקשה. חנן ילד הפלא, אמנון פאר, פרופסור רוזנפלד, וכמובן ניקו יוסף הקלידן, ובן ואני. ועוד אורחים. ועוד אורחים רבים וטובים, כן, שעוד לפנינו. אז לכולכם אני רוצה לקרוא את השיר אותיות ליום ההולדת. איזה יפה. בבקשה. לכתוב מילים, אני עדיין לא יודע. ברכה עם אותיות, אני שולח בינתיים. אני מפזר אותיות אל דף, מעל פתיו, מקשט בצבע, בעיגול וגם בקו. זר של אותיות, אחת עולה, אחת יורדת. עשו מן האותיות ברכה ליום ההולדת. ואני אסיים בשיר המוכר לכם, נשיקה בכיס. ותשמרו את הנשיקה שלי. אוקיי. קח את הנשיקה, שמור אותה בכיס. אם תלך לאיבוד, אם מישהו ירביץ, אם משהו יכעיס, יש לך נשיקה בכיס. אם תהיה עצוב, אם דמעה של גשם תרקוד לך אל ריס, יש לך נשיקה בכיס. אז תשמרו את הנשיקה שלי. תודה רבה. שלומית, תישארי איתנו, כי אנחנו רוצים שתשמעי את השיר שיקרא אמנון פאר. אמנון? כן. יש לך כאן שיר? יש לי שיר. אתה גם מוזמן לקרוא? וואה. בבקשה. יש לו אותו מודפס, האמת. איפה זה? בבקשה. בבקשה. אני שלך, אמנון, אנחנו מאזינים. וואה. את היית חברתי כאחות היית. סודותיי גיליתי לך זו את שתהית. את היית חברתי כאחות היית. נשמתי נתתי לך ואותי רימית. איך יכול זאת לעשות ולפגוע בי ולצאת עם אהובי מאחורי גבי?
את גרמת סבל רב שלא ישכח. אלוהים שבמרום יעניש אותך. אוי ואבוי. את גרמת סבל רב שלא ישכח? עוד יבוא יום, הוא תשלמי על כך. וואי וואי. איך יכולת לשקר לרמות אותי? שיר אחרי שיר המולדת. ולבגוד עם אהובי מאחורי גבי? וואי אבל. איך יכולת לשקר לרמות אותי? ולבגוד עם הגבר שהיה שלי? אל תתפרק לי, אמנון. איך הייתי תמימה והאמנתי בך? מתפרק לי פה. לי היית חברה, אהבתי אותך. איך הייתי תמימה, האמנתי בך? כן. כמה שדאגתי ועזרתי לך? איך יכול זאת לעזות ולפגוע בי ולצאת עם אהובי מאחורי גבי? איך יכול זאת לעשות ולפגוע בי ולצאת עם אהובי מאחורי גבי? את גרמת סבל רב. זה יופי. שלומית? שלומית, תודה. תודה, תודה לך ותודה לאמנון. תודה, לילה טוב והמון המון ברכות. תודה, תודה. אלף ועוד אחת. כיף, כיף שאת איתנו. בן, אנחנו רוצים להיפרד פה מאיש יקר שבא להיות איתנו, פרופסור רוזנפלד, חוזר לרחובות העיר. פרופסור, תודה רבה. תגיד מילה לסיום. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. הפעניימה. איפה השיר שלך? איפה השיר שלך? בבקשה, לסיום. שיר שלי. בבקשה. אפני רדנה. Путь дорожка, фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Давай, давай, давай. Да, Симон. תודה סימון, תודה. נסיעה טובה. חבר'ה, עכשיו תגלו לי מי כתב את השיר הזה. זה שירה, את המילים הלך עליה לנו מושג, אבל זה שיר של ליאת בנאי. מתורגם. לא, לא, שיר. לא, לא. נשארה את זה אמיתי? כן, ליאת בנאי. אנחנו צריכים לפנות לשאולי עכשיו. היי, שלום לכם, אתם שומעים אותי? כן, שלום לכם. היי, שאולי. מה שלומכם? טוב. אז ככה, קובי ובן, אתם פה שנה. כן. אירחתם הרבה מאוד אנשים. נכון. ושימחתם אנשים, אבל היום אנחנו הבאנו לכם מאסטר בעניין. No offense, כן, גם אתם מאוד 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 טובים. אבל הגיע הזמן שגם אתם תתארחו אצל מישהו. עכשיו חשבנו מי יכול לארח אתכם. אז לא סתם הבאנו לכם את אמנון פר. אוקיי. הוא פה כדי לארח אתכם, ושימו לב לדבר הבא. אז ככה. כן. מעכשיו, בתור האורך, אני אגיד לכם, מעכשיו, מאחת וחצי, יש 32 דקות אחרי אחת. כן. אתם אורחים, ואמנון, הוא ברשותכם לוקח את השידור מפה. לוקח את השידור? וזהו, והוא הביא לכם כמה אורחים וכמה הפתעות, יש לו פה הרבה אנשים. אנחנו מקבלים את הדין מלמעלה. אז שיהיה לכם תוכנית נעימה, אני פה מאחורה, תודה לכם. עברנו ללילה חי מאוד. אמנון, השידור שלך. לילה חי מאוד. זה כבוד גדול, קודם כל, להיות כאן. כבוד שלנו שאתה כאן. כבוד ענקי. אני רוצה לספר לכם, לא אמרתי מההתחלה, אני סוגר פה מעין מעגל באולפן הזה. אני הייתי כאן טכנאי בגלי צהל, ואמרתי בתחילת התוכנית כבר, שהייתי פה וראיתי את החבר'ה מאחורי הזכוכית, אמרתי שהכמות של האנשים שהיו פה בזמני, היו יותר ממה שהיו מאחורי הזכוכית. נכון. אז תבינו, היו פחות, סליחה, רדי להגיד. היו פחות. פחות ממה שהיה מאחורי הזכוכית. וזה פשוט תענוג גדול להיות כאן, ובטח איתכם, עם שנה שלכם, וזה נהדר. ישבתי פה וצחקתי והשתתפתי, והיה יוצא מן הכלל. חבר'ה, תדעו לכם, לעשות תוכנית לילה זה כיף לא נורמלי. כיף לא נורמלי, כי אנחנו יודעים לפחות דבר אחד, שיש לנו קהל שפוט. חלק מהקהל הוא קהל שפוט. יש חלק שבא, חלק שבא ויוצא והולך. עכשיו אתם יושבים פה והרבה אנשים את קובי מכירים. שחקן. דוגמן תחתונים. דוגמן תחתונים, כן, הפיג'מות. נולד ב-31 באוגוסט 1980 בפתח תקווה. אתם יודעים מה, אני רוצה לבקש משהו. אבא שלכם נמצא פה. עזרא, בוא תיכנס לאולפן. בוא, בוא, בוא לפה. אופה. אופה. ו...
כשמדברים על משפחת פרג' אז ישר אומרים מהיום להיום. זה, נכון. זה המשפט הידוע, מהיום להיום. לפעמים זה טוב, לפעמים זה לא טוב. אז קובי, שחקן, פיג'מות, להקה צבאית. אני אוהב את הפיג'מות. את הפיג'מות. פיג'מות אני אוהב. גם רדיו, רדיו הרבה עשית. עשית הרבה רדיו, אבל גם הרבה טלוויזיה. אמנון, אתה עשית ממש תחקיר. אני לקחתי ויקיפדיה והם טעו פה. אז זה לא ממש, אז זה לא... לא, אני לא עשיתי כלום, אני רק דבר אחד, הוצאתי שני משפטים. כן. ואמרתי שאת זה אתה תספר לבד. בבקשה. מי אתה קובי פרג'? מי אני? כן. אני בן למשפחת צלמים מפוארת, וזה אבא שלי וזה אחי הגדול. וזה אחיך הגדול. וזה אחי הגדול, כן. והוא לא קשור לעניין של הבמה. הוא קשור יותר, הוא שהוא, קשור יותר שהוא, ממני לעניין של הבמה. שהוא שחקן ענק ועושה את הכל כמו שצריך. כן. אתה יודע מה? הוא צנוע, הוא לא רוצה לדבר. כן. בן, מי אתה? מי אתה? אני האח של קובי מהפיג'מות. מהפיג'מות. שנים רבות עשיתי פה כל מיני פינות קטנות בגלי צהל של מוזיקת עולם. אבל לפני שנה התחלנו לעשות את הקסם המדהים הזה. אבל אם עשית תחקיר טוב, כן. אז יש פה מישהו שהתחיל לפנינו. הוא התקבל ללהקת הנחל. אבל לא עלייה שם. בתקופה של התותחים, וסחבו אותו לכיוון המצלמות. סחבו אותו. סחבו אותו. לא הייתה לו ברירה. לא, לא הייתה לו ברירה. לא הייתה לו הרבה ברירה. אבל זה תחקיר שעוד לא... לא, אני לא ידעתי שזה... ודרך אגב, עליי יותר קשה, כי עליי אין ויקיפדיה. כן, עליך בכלל אין כלום. חוץ משכתוב שיש לך חנות בפתח תקווה. כן, זהו. עם אבא. זה די ויותר. עם אבא, אתה היחיד ששותף. כן, כן. אותי נידו. ומה אתה? אני ברחתי. הוא לא התאים באיזשהו שלב. אבל הוא הלך לצד של הבמה, של המשחק. ואתה לצד שמאחורנית, על הצילום. כן. ובצבא היית במחנה. נכון. ומה עוד? ומה עוד? אחרי במחנה? כן. אוי, וואי, וואי. לא שום דבר מיוחד. שום דבר. צלם. תגיד, שלום עזרא. שלום לך. שני בנים, ואיך זה אחד כזה ואחד כזה? אז זה אחד כזה ואחד כזה. אני אגיד לך... אומרים ששני הבנים באותו מקצוע, זה קצת מסתבך העניין. אז רציתי קודם כל לתת להם דרך של כל אחד שילך לאן שהוא חושב שזה טוב לו ומתאים לו, ושיתפתח בכיוון שלו. ואני רואה ברכה בכל העניין הזה שהם גם נמצאים באיזשהו מקום שעושים משהו ביחד. ששווה את כל ה... תראה, כשאני שומע את האקצנט שלך, כן. אז אני יכול להבין רק שאתה ממקום אחד. אני אבקש את שאול, שאולי, יש שיר רצועה מספר 5, השעה היא עכשיו כבר 1:22, כבר אחרי חצות. כבר אחרי חצות, זה שיר יפה מאוד. נכון. כן, שיר יפהפה, רצועה מספר 5, אם אני לא טועה. כן, זה בשביל עזרא. כבר אחרי חצות זה אילנית. בשביל עזרא, בבקשה. גם אילנית. בבקשה. זה מגיע? כן. חבר'ה, זה תחנת צבאית. אופה, זה כבר אחרי חצות, לא של אילנית. כן. וואו, איקו תקשיב, תלמד. כבר אחרי חסות. חסות. עוד לא חיבינו את הירייה זה רק יוד מובקת בוי אורות, אורות של כוכבים נותנים רק רגע לכוכבים כבר אחרי חסות חסות עוד לא חיבינו את הירייה חבל ומן לפני חבוי אורות אורות של כוכבים נותנים רק רגע אחד לכוכבים כוכבים מחר יהיה עוד יום חדש ומה אשר מן יום חדש אשר לספות תן לנו עוד רגע רק רגע, רגע, רק רגע אחד לכוכבים כבר אחרי חסות
אחד לא חיבנו את השמש מן לפני חבוי אורות אורות של כוכבים נותנים עוד רגע אחד לכוכבים חבר'ה, זה משהו הזמר ששר קוראים לו יעקב מורד עליו השלום היה הדרבוקיסט של התזמורת של זוזו מוסה יעקב מורד. יעקב מורד, ומי שמלווה אותו בקנון זה אברהם סלמן. כן. וזה דבר מלפני 30 וכמה שנה. איזה יופי. וזה דבר ספציאל שאני עשיתי את זה לפני המון שנים, כשעוד הייתי טכנאי ועשינו את זה בשביל הנשמה. איזה יופי. אז זה ככה בשבילך עזרה. כיף, שיהיה תודה. לך אחים בעולם. יש עוד כמה כאלה. ואמרתי לכם, בנוסף אליכם יש עוד אורחים שיהיו כאן. יושב כאן לידינו משה שחר. שלום, משה. משה שחר, אתם מכירים אותו? תרם. תרם. משה שחר זה אחד שהוא בעצם כולם. עוד מעט אנחנו נשמע אותו, הוא גם בא פה עם אולג, עם הקלידים, אבל אני, עשיתם לי פה איזשהו דבר שקצת לא... קצת ברחתי, בתחילת השידור השמעתם את פלטו אלי שרון. אלי לב, לא, פלטו. דיברתי עם פלטו שרון, ואני דיברתי עם פלטו שרון ואמרתי לו, שאני רוצה בשעה הזאת לדבר איתו שהוא גם יבוא לברך אתכם, והוא, אני לא בטוח שהוא יודע... שאני יושב פה כרגע, אבל אמרתי לו בקטן שיכול להיות אני רוצה לברך אתכם. והוא לא, הוא, כמו שאתם מכירים אותו, הוא לא מבין בהתחלה על מה מדברים. אז הוא נמצא על קו הטלפון. שוב פלטו? כן, כן. פלטו, שלום לך. מה שלומך, פלטו? מי מדבר? מדבר אמנון פאר. אמנון מולמי, תהיית על התוכנית שלך ביום חמישי, לא? לא, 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 התוכנית שלי ביום חמישי הייתה, אבל עכשיו אני פה עורך בתוכנית... אתה מכיר, תפסת אותי, אני בדרך לשדה תעופה, אני טס בגרוזיה, יש שם פיסטינג גדול. איך? תשמע אותי. רגע, אחת. אני היה בתוכנית אחר, לא התוכנית שלך, בתוכנית של קובי, זה החבר שלי... הוא עשה היום הולדת השנה לתוכנית שלו. נכון, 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 נכון. ואני אמרתי לך לפני זה שדיברנו, אולי אתה תברך אותו או משהו. אתה לא זוכר שאמרתי לך את זה? אני בירכתי אותו, הוא צלצל בטלפון. הוא דיבר לבד. בירכתי אותו. כן. אבל זה לא תוכנית כמו שלך, זה שם יותר בחור לא רציני, התוכנית טובה, אבל זה לא... פלטו, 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 סמי, הם שומעים אותך, הם פה, סמי. מי תשמע אותי? הם שומעים אותי, אתה בשידור אצלם בתוכנית, אני מדבר איתך מהתוכנית שלהם. אני אמרתי, זה תוכנית טובה בקובי, אז אמרתי, אתה שומע אותי. הלו פלטו. לילה טוב, פלטו. וואי מונמי, אני אמרתי, התוכנית שלך זה תוכנית טובה, אבל לא רציני. זה נכון. התוכנית יותר המג'יק, הצחוק, והלא כמו אמנון ברדיו שלו. בשבילי הוא לא לחיש. לא אמרתי, אתה לא טוב. לא, לא, אנחנו יודעים, פלטו, אנחנו פשוט, אנחנו הזמנו את אמנון לפה, שייתן את החצי השני של התוכנית. ככה מסתבר, כן? אני יודע, אני באמנון פאר, אני הרבה שנים מדבר איתו, גם אני מכיר אמנון, אני מכיר הקובי, המשפחה שלו, עוד מתי אני היה גר בביטיגן דו גדול, היה תמונות בבית שלי של הפרד שלהם. בבקשה. של המשפחה שלהם, אתה אומר? כן, של פרד. הם היה מספר אחד בתמונות, המשפחה פרד היה אחי. איך היו אומרים, מעכשיו לעכשיו אחים פרש מולמי. נכון, נכון. כל הכבוד. יפה. תשמע, אז אני הבנתי שאתה כבר ברכת אותה, אז מה אתה עוד יכול להגיד להם? אני רוצה להגיד להם עוד הפעם, יהיה להם התוכנית, כל שנה נברך אותם, עושים שמח בארץ בישראל. חשוב. מספיק מכל החדשות רע, צריך קצת טוב, הם מביאים טוב בשביל כל הישראל. קצת שמחה, אמנון, קצת שמחה. שמחה זה טוב. מתח. תגיד, כן, כן פלטו. אנחנו הולכים ברוליסטון ביחד. בטח, איזו שאלה. סגור, פלטו. אתה לא תגיד סגור ואתה רק ככה בורח. אני לא בורח, פלטו. לא, הוא הרגיש קצת לא נוח מאיך שפתחת את השיחה עם אמנון, אבל עכשיו יותר טוב, פלטו, יותר טוב. אמנון, אתה לא בסדר.
בסדר. אתה אומר, אני בתוכנית שלהם, אחר כך אני, הם חושבים, אני מדבר לא טוב, התוכנית הכי טובה זה לא שלך, אמנון, זה שלהם. אופה. פלטו גדול. זה פעם אחרונה שאני מדבר איתך, אדוני. בסוף אתה מה רצית לדבר עליי. אני קצת, איך אומרים, הפושות, אתה מטלפן לי בטלפון, אתה לא אומר אני בתוכנית שלהם, אתה מדבר כאילו אנחנו מדברים השיחה פרטי. אז אני קצת אמרתי דבר לא. לא יפה. נלך לרולינגסטון ביחד, אני אשכח. אתה יודע מה, אני אומר לך, אתה יכול להגיד להם עכשיו את האמת. תגיד להם את האמת. תהיה לארג', תגיד את האמת, אז מה, אז הם לא ידברו איתך בשבוע הבא עוד פעם. האמת, אני רוצה להגיד, האמת, התוכנית לא רציני. אבל הלא רציני זה הכי טוב. זה הכי רציני. הצחוק זה הכי טוב. אנחנו אנחנו מה אתם אומרים? לא, שאנחנו בתחילת... אתה רואה? לא, אני רק אלמד אתכם דבר אחד. אמרתם, למה בעצם לא שידרתם אותו בחי? את פלטו? כן. רצינו להקליט אותו מראש. למה? כי הוא עורך קבוע, בדרך כלל שיש עניינים בוערים בנושא הצרפתי או בנושא ציונות, פלטו הוא ישר הראשון. אתה יודע מה, אני שאלתי אותו לפני שדיברנו, אמרתי לו, תגיד לי... אבא שלי במדינה זה כמו לבחורה... בבקשה. מה, למה? זה המדינה בשבילי, אני אוהב המדינה מכל הלב, זה ישראל בשבילי, זה הדבר הכי חשוב. כמו בחורה. לכן הם אומרים, אנחנו ציוניסט. כולם צריך להיות ככה. נכון. לא להיות המדינה של הקוקסינלים. תגיד, פלטו, אתה תדבר איתם עוד פעם? הם יסכימו לדבר איתך עוד פעם? אני תנסה לעשות פה הסכסוך. תראה, עד הרולינגסטון זה ידבר איתו. עד הרולינגסטון. לחברים שלי, אני אמרתי לא רציני בקומפלימנט. לתוכנית לא רציני. זה קומפלימנטה. לא צריך כל הזמן, זה היה בבחורה עם השר הזה. אתה יודע. פלטו. אנחנו נפתור את זה עם הרולינג סטון, זה הכל. כן, כן, אולי תצרפו לה... נכון, אנחנו נלך ביחד קובי ותעזור מהשטויות. תצרפו איזה מסעדה. תגיד לי, יש לך משהו להגיד? פלטו, יש לך להגיד משהו גם לה... יש לך גם משהו להגיד לאבא שלהם? שנמצא פה על ידי? עזרא פה נמצא. עזרא, אבא של קובי ובן. על אדון אספרד, זה המקצועי, הפרסט קלאס מה יש בישראל, בפיקצ'רס, בתמונות הכי יפה, בבית שלי, בקירים שלי, היה טוב תמונות שלו. אני חושב, תחרות פה בכלל, זה פרסט קלאס. תודה רבה. תגיד לי, אתה לא הולך לישון עכשיו? לא, הולך לתוכנית הבאה. אני הולך בשדה תעופה בגרוזיה, אני עושה ביסטינג, אני עושה שם קניון גדול. אז עכשיו תסתובב, תסתובב קטן, ותגיד להם שלום. תגיד להם שלום. תגיד מולמי. תגיד להם שלום כמו שאתה יודע. שלום וברכה ומזל טוב לקובי ובן פרד, ושנה לתוכנית, אני אוהב אתכם, זה יוסי וידר ואתם. גדול. גדול. יו, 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 הייתה איזושהי תחושה בקטנה, אבל לא, רגע, אבל זה היה, הוא שמע את השעה הראשונה, אמרנו, נו, מה, התחיל לנו אותה כמו גדול. אבל יוסי וידר, תדעו לכם, זה אחד השחקנים, חקיין, זמר, בדרן, יש לו תוכנית, אין לו זמן בכלל, עכשיו הוא באמצע השינה, גם כן מופיע, כמו שצריך להיות. יוסי, איפה אתה מופיע בימים אלה? יופי, אני הערב הופעתי לנשות נעמת, 400 נשות נעמת, ומופיע, ואיפה שמזמינים אותי, תמיד להיות בים, באוויר וביבשה. גם צביקה אמר שהוא הופיע. אבל עזוב, אמנון, לא התכנסנו בגללי. לקובי לבן יש יום הולדת שנה לתוכנית. יפה, אז עכשיו זה הזדמנות ש... תראו חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם שאני ניסיתי להביא לתוכנית הזאת גם גדולי העם. כן. את נשיא המדינה וגם את ראש הממשלה, אבל יש לנו היום שניים, אחד שבשירה יעשה את כולם ואחד שיעשה בקול שלו את כולם, אז נשיא המדינה יברך אתכם. בבקשה. נעשה לחיים. נעשה לחיים, כי עוד מעט גם דבר על יין. יש גם יין. לא נראה לי שהגיוני שלא פרנס, שימון פרנס, שלא רגע של אחר. שימון פרנס היה פה קודם, הג'ינג'י, כן. יופי, יושב, יאמר,
אז בואו נריב קושית לחיים, לחיי שנה לתוכנית של קובי ובן, כן, כן. כולם להריב קושיות, ובואו נשתה. קושית, מה אתם שותים שם? אני לא יודע מה, זק. נחלת בנימין. יקב פסגות, יקב פסגות אדום בציר 2011. אז זה אתה מומחה אמנון, ויין אדום, וכל ה... יין, אני לא יכול להתחרות איתך, אבל אני מומחה באוזו, ואני רוצה להרים קושית לחיי התוכנית, מזל טוב לשנה, כן, כן. לחיים. לחיים, יוסי וידר, תודה רבה, איזה יופי. לחיים, יוסי. ואני רוצה לאחל לכם עוד הרבה שנים של תוכניות טובות, של השתתות וצחוק, כי באמת, זה מה שמגיע לעם ישראל. היוונים עשו את זה בעבר, הם עושים את זה גם היום, אבל הישראלים לא ידעו לעשות את זה. אולי אתם תובילו כאן באמת איזה קף של שמחה. אתה יודע מה? אתה יודע מה? בוא עכשיו, אז נחבר את זה יפה. יש לנו עכשיו גם את מוישה שחר שיושב כאן. וגם כן במיוחד, הכל זה בשבילכם, שתדעו לכם. הכל זה בשבילכם. תשמע, אנחנו בלענו. שזה אבא שלך והוא לא ידע. לא ידע את המקלור. אני לא ידעתי, בלענו את הפלטו. אתם לא ידעתם כלום, חכו, חכו עוד הלילה צעים. אמנון, שנייה אחת, זה פרנס. אני רוצה פשוט, אני חייב לזוז, אני רוצה לאחל לחברים שלנו, לקובי ולבן, הרבה שנים שלשדר, אמרתי כבר. ואני חוזר לוידר, ובאמת מאחל לכם... חכה, וידר, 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 חכה, אתה עוד לא הולך לישון. חכה, אתה לא הולך לישון, כי יש פה... אני הולך לישון. חכה, חכה רגע. היה לו 400 נשידים, למה קלידים? רגע, רגע. באמת, מה שטויות, איזה דרך אתה מוביל? אני אדם מבוגר, צריך מחר לבוא לבית הנשיא, אתה מטריד אותי עם כל מיני שטויות, ושטיקים וצירמוניות. באמת, מה זה שטויות הללו? אוקיי, יוסי, שיהיה לך לילה מדהים, ותודה רבה, והם אכלו את זה. מה זה אכל? אמנון, אמנון, תשמע, אני רוצה להגיד לך... אגב, שתדעו לכם, סליחה, אני אגיד, אתה לא תגיד את זה. הכל שלך שם ברדיו, בגלי צהל... מצלצל יותר טוב, אה? אתה יודע מה, כאילו לא החלפנו תחנה. מצלצל יותר טוב. איפה שאתה נמצא, יש שמחה, ואתה וקובי ובן. שיגעון. חבל על הזמן. תמשיכו וכל טוב. תודה, יוסף, תודה רבה. תודה, אני רק רוצה לספר לכם שליוסי וידר יש דיסק, אלבום של מתיחות שהוא עשה מפה ודודה החדשה, דברים מדהימים. אין לנו את הזמן להשמיע את זה, אתם ודאי פה תשמיעו את זה פעם אחרת. אבל יושב פה משה שחר, לפני שנדבר מה שהוא עושה, הוא הזכיר את שמעון פרנס, אז יש קטע... אוהבים יוונית? מאוד. נכון, זה שפה יפה? מעולה. העניין עם יוונית שזה מזכיר לי שמות של מחלות. אוקיי. השפה הזאת. סטוריציס. סטוריאזיס. Virus antibiotika της συνοσίτης ως του πρόζης ψωριαζής. Επιλέψια, επιλέψια, μισοβελπομία, επιλέψια, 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 μισοβελπομία, επιλέψια. Γεια σου Μαντεμπόσκες. Βίρους αντιβιωτικά της συνοσίτης ως το πρόζης ψωριαζής. Επιλέψια, επιλέψια, μισοβελπομία, επιλέψια, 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 μισοβελπομία, επιλέψια. רגע, רגע, מותר גילוי נאות קצר? בבקשה. הוא? הוא? אליל נעוראי. די. משה שחר או אפילפסיה? לא אפילפסיה, משה שחר. כשאמרתי לצביקה הדר, שראיתי אותו לפני 25 שנה, הוא היה עושה את החיקויים האלה, היה לו מחרוזת של זמרים, אני לא אגלה עכשיו את כל הזה, היית עומד... חלק מהם אתה תשמע פה. אני מכיר אותו מ...
אני לא. נעים מאוד. עשינו כבר הכירות. עוד כמה קצת גיאומטריה. גימטריה. נועם לשון ישרי לב 1104. נועם לשון וישרי לב 1104. סיפורי לילה עם האחים בני וקובי פרג' 1104. פניהם איש אל אחיו עם גאולה וישועה 1104. גאולה זה פרג' בערבית. בבקשה, אז זה, שתדעו לכם, זה עשה ידידי הטוב, איש ירושלים, ישראל גליס. אבל יש דברים נוספים. בן פרג' זה 335, 335. זה כמעט כמו 433. כי אין כמוהו, כי אין כמוהו בכל העם, 335. כולו אומר כבוד, 335. הוא בורא ומניק, 335. תוך כדי אתה מקבל מסאז' מאיקו. חיים אינסופיים, 335. כל הצדק, 335. בחיי העם, 335. אהבה והוקרה, 335. שמע? משהו. איתך אחר כך. אני זה ספוילר, כן, ספוילר. אתה, ספוילר, מה זה ספוילר? כמה זמן יש לנו פה? יש לך, יש לך. מתי סוגרים? הם יגידו לך, שאולי איתך. אני פה, אני אגיד לך. יש כמה דברים שאני רציתי גם להשמיע לכם פה, אבל זה אנחנו נשמיע עוד מעט, כי אתם יודעים שאני איש יין, ומתעסק הרבה עם יין. היום הייתי בהשקה של מדריך יין אינטרנטי. פשוט מדריך יין, אתם מורידים אפליקציה לסלולר, לסמארטפון, ואתם יכולים ללכת ולבחור יין. יש הסברים על כל יין, כמה ניקוד הוא קיבל, צמד תואמים, יאיר גת וגל, שניים שהחליטו לעשות את זה, אחד סומליה ואחד איש יין, כתב יין, ועשו יופי של דבר, והיום הייתה השקה. אנחנו עוד מעט נדבר עם יינן, אני מבין שעד החדשות, יש חדשות עוד כמה, 3 דקות, בערך, אז אתה יודע מה, אז אולי תשמיע איזה שיר. מה שומעים אמנון? תראה, אנחנו חיים במדינה מסוימת. נכון. מדינת קומבינה. כדי להיות דוגמן, לא מוכרח ללמוד משחק כדי להיות שחקן. לא חייב כל מיוחד כדי להיות זמר. בלי קורדינציה וניטור להיות רקדן אפשר. לא חייב לקרוא תווים כדי להיות פה מנצח. ואומנות זה רק עניין של טעם ושריח. מדינת קומבינה עוד מימים ימימה. הכל אפשר עם טיפ טיפת עזרה. זו מדינת קומבינה עוד מימים ימימה. גם עובדים זרים עזרו לנוח בטבעה. רישיון לנהיגה אפשר בלי שיעורים, ומהנדס בלי תעודה יכול לבנות קשרים. לראות בנשק לא חייב כדי להיות חייל, וגם עם פחד של גבעים אפשר להיות דייל. משרה טובה בביטחון גם לאסיר נמלט, הכל תלוי בכלא עד כמה הוא שלט. מדינת קומבינה עוד מימים ימימה. הכל אפשר ואין ממש חוקים. מדינת קומבינה עוד מימים ימימה. גם לשלמה המלך היו כמה נשים. טוב כבר לא חובה כדי להיות מורה, ולעשות השתלמויות רק אם אין ברירה. הטיפוס במדרגות קידום זה סתם בלבול, טלפון אחד אתה מקבל ג'וב בעמדת ניהול. לא חייב ללמוד הרבה כדי לקבל פה תואר, אפשר לקנות אותו בזול ולקבל בתואר. מדינת קומבינה עוד מימים ימימה. הכל אפשר עם כמה אילתורים. מדינת קומבינה עוד מימים ימימה. גם רגל של זהב עשו מכמה תכשיטים. אתה לא בהכרח עושה אותך עשיר, מאוד תלוי גם כמה אנשים אתה מכיר. לא חייב דעה כדי להיות פוליטיקאי, נדע לצעוק להצטלם וזה מספיק ודי.
עורך דין וטייס, כולנו בפוטנציה, הכל תלוי במה? בכמה יש לנו פרוטקציה. קומבינה, קומבינה, עוד מימים ימים. גלי צהל, השעה 2.